מה כל כך קשה להבין? זה כמו אצבע בתוך גוף. שאת אומרת אני, את מתכוונת לזה, נכון? עכשיו, תארי לעצמך, עכשיו, מי אומר אני? הפה אומר אני. אבל למי הוא אמור להתכוון? נגיד שיש לו תודעה, למי הוא אמור להתכוון? לגוף, כן, אבל זה מה שאני אומר. אתם לא קולטים את זה, אבל את חלק מהמציאות. את לא את קיימת וזהו, את חלק ממשהו. זה גוף אחד גדול. אז למה אני חלק ולא הכל? עכשיו, אז שנייה, עכשיו את תופסת את עצמך כחלק. בסוף תביני שאין בכלל חלקים. זה בכלל דבר אחד שאין פה שום חלקים אפילו. עכשיו ראשון זה כאילו אני חלק מה... קודם כל תכירי בכך שאת חלק מה... ותביני שמשהו מפעיל אותה. אחר כך תעברי להיות הוא, אחר כך... יש... זה עד שתביני שזה אחד. כאילו, תכנס אני חושב לעצמי, מה ההבדל בין זה לבין חלום? כי זה שאני ממשמש עכשיו את השולחן, אני...